קוראים לי דורה שרייבר, העסק שלי מתמקד ב-well-being, בריאות, כל מה שקשור בתזונה נכונה, ספורט, שינה, ובזה בעצם הולך להתעסק הקורס, שינה. ככה אני בעצם יכולה להגיע ליותר אנשים, אני יכולה לעזור ליותר אנשים. בנוסף למגע האישי, הייתי רוצה להעביר עוד דברים שקשה להעביר אותם באופן האישי, והרבה יותר קל להעביר אותם ליותר ויותר אנשים באופן הדיגיטלי. כרגע יש לי כבר התחלה של מצגת שהולכת להיות חלק מהקורס, יש לי סילבוס כבר, אלה דברים שבעצם עברתי תהליך של יצירה, תהליך של למידה, תהליך של למידה על עצמי, תהליך של יציאה מתוך אזור הנוחות, עמידה מול אתגרים. הקורס לגמרי ענה על הציפיות, והיום הזה הוא גם מעבר לכך. התחלתי להבין שאני צריכה לקבוע מועדים מדויקים כדי לעשות דברים שאחרת לא הייתי עושה אותם, וכשמשהו מספיק חשוב אפשר וצריך לפנות עבורו זמן ופשוט לעשות אותו. השינוי הזה גרם לי לבטוח בעצמי יותר, חיזק את הביטחון העצמי שלי, קיבלתי כלים שקשורים בשיווק, בעיצוב, בהקלטה, בציוד, וכל הדברים האלה, אלה דברים שלא הכרתי עד היום ולא דמיינתי שקיימים, כי זה אף פעם לא היה מענייני, ועכשיו אלה מלא דברים חדשים שלמדתי ואני יכולה להשתמש בהם. אני רוצה להגיד שאני מאוד שמחה שעשיתי את הקורס הזה, ושיש את הקבוצה בפייסבוק שהיא מאוד תומכת, ויש פה חבורה של אנשים שהם מאוד מאוד תומכים אחד בשני, מאוד רוצים לעזור אחד לשני, וזה זה כבר פלוס מאוד גדול, ואני יודעת שאני הולכת להוציא את הקורס הזה, וזה כמו תינוק שנולד.